מחימום, לכו קצת אחורה מהמסך, שיהיה לכם מקום. בואו נתחיל ניטורים במקום, כמו שאנחנו תמיד עושים. תכף אני אראה לכם גם בדיוק איפה נכנס לתמונה, כל הדברים שאמרתי לכם להביא. לסובב ידיים קדימה. היום אנחנו נחמם טוב טוב את הידיים, כי אנחנו גם נשתמש בהם ממש עם המשקל. יופי. ואחורה. מעולה. מי שקשה לו שיעשה לאט. יופי. בואו נעשה ניטורי פיסוק, את ה-1 ו-2 שלנו. טוב מאוד. מצוין. יפה. עכשיו בואו נעמוד רגע במקום, ואני רוצה שנסובב את האמות החוצה. לא יודעת כמה פעילות עשיתם היום, אבל זה חשוב, כי אנחנו תכף נעבוד עם משקל ופנימה. ממש עיגולים גדולים. יופי, תנסו לא להזיז את הכתפיים, רק לסובב את המרפקים. לשלב אצבעות, לסובב את הכפות ידיים, אתם מכירים את זה. מעולה. תחנת רוח, לסובב את הגוף מצד לצד. יופי. מעולה. ועכשיו אנחנו מתחילים חלק מהחימום כבר בעזרת החגורה. מי שיש לו חישוק עושה את זה עם חישוק, ועושה את זה פשוט במעגל במקום קדימה ואחורה. לוקחים את החגורה ואנחנו מניחים אותה על הרצפה, שהיא תהיה בקו ישר. ולא, זאת לא החגורה שלי, זאת חגורה שנתנו לי ילדים שעברו מבחן. ומה שאתם עושים עכשיו, אתם שמים אותה בקו ישר. אם אין לכם מקום, אז תקפלו אותה לחצי, ואז תשימו אותה בחצי על הרצפה. אנחנו עומדים עם הצד, שהחגורה נמצאת ממש בצד של הרגל שלנו, ואנחנו עושים עכשיו קפיצות מצד לצד מעל החגורה. מי שיש לו חישוק, קופץ מצד לצד של החישוק ומנסה לעשות את כל המעגל. אז אנחנו עושים ככה, מצד לצד, מצד לצד, מצד לצד. הגענו לסוף שלה, מסתובבים, ושוב פעם עושים. בלי לגעת בחגורה, בנסות לא לדרוך עליה. עוד פעם, כיוון אחד, מסתובבים, כיוון שני. אתם עושים עד שנגמרת לכם החגורה. כל פעם מצד לצד. אם יש ילדים שהצטרפו פה לילדים אחרים ואין להם חגורה, אז או שתעשו ביחד, או שתשתמשו בפס על הרצפה, שאתם יכולים לעשות בו את הקפיצות. יפה. עכשיו, בואו נעשה את זה יותר קשה. במקום לקפוץ קדימה, אני רוצה שנעשה את הניטורים האלה, אבל הם יהיו אחורה. תסתכלו איך אני עושה. אני עומדת בצד של החגורה, ועכשיו אני עושה את זה מצד לצד, מצד לצד. הגעתי לסוף של החגורה, אני מסתובבת, ואני עושה את אותו דבר. 1, 2. מי שקשה לו עם קפיצה יכול לעשות רגל, אבל נראה לי שאתם מסוגלים. בדיוק, לנטר בעזרת הכפות רגליים. אלופים. יופי, עוד פעם אחת. 1, 2. יפה מאוד. אוקיי. עכשיו אני רוצה שאנחנו נעשה את אותו דבר, אבל ברמה יותר גבוהה. מי שיצליח מעולה, מי שלא, לא קרה כלום. שיעורי בית לתרגל. במקום לעשות קפיצות עם 2 רגליים צמודות, אנחנו עושים על רגל אחת. זאת אומרת, עומדים על רגל אחת, ואנחנו עושים מצד לצד, עם התקדמות, אבל קפיצות על רגל אחת. כשסיימנו, אנחנו מסתובבים ומנסים עם הרגל השנייה. מצד לצד. מצד לצד. בואו נראה אתכם. רגל אחת, לנחות על אותה רגל. כל פעם מחדש. סיימנו את החגורה, עוברים לרגל השנייה. צד אחד, צד שני. צד אחד, צד שני. אלופים. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. מצוין. קחו אוויר. יפה. שוב אני מזכירה, אם למישהו יש חישוק, הוא עושה את זה מסביב לחישוק. בדיוק את אותו דבר, פשוט במעגלים. עכשיו אנחנו ניקח את החגורה, ואנחנו נתרגל ניטורי פסיעה.
זאת אומרת שרגל אחת שלי מעבר לחגורה, רגל אחת שלי מאחוריה. החגורה נמצאת בין הרגליים שלי, אבל כל פעם אני מחליפה רגל. תראו איך אני עושה. ממש קופצת ואני מחליפה את המקום של הרגליים, אבל בזמן שאנחנו עושים את זה, אנחנו גם נזוז הצידה. תראו. ואז נחזור גם בחזרה. שבכל קפיצה אתם מחליפים רגל וגם זזים הצידה. בואו נראה. זה קצת מזכיר דברים שעשינו עם הסולמות, מי שזוכר, הסולמות הצהובים. שהיינו עושים בשיעור. פעם לצד אחד, פעם לצד שני. יופי. 1, 2, 1, 2, כל פעם להחליף רגל. יפה. פעם אחרונה. בצד שני. יפה מאוד. אוקיי. קחו את החגורה ביד. מי שאין לו חגורה, ויש לו חישוק במקום, שיעשה כאילו. אבל אנחנו עושים קפיצה בחבל. מי שלא יודע קפיצה בחבל, יכול גם לעשות כאילו. מה זה אומר? קודם כל, תשימו לב שאתם לא מעיפים שום דבר מסביב, כי כשקופצים בחבל, אז החגורה עפה לכל מיני כיוונים. תגידו סליחה ממני להורים, אבל אנחנו עושים סיבוב, קופצים, קופצים, כל פעם מחדש, מעבירים את החגורה וקופצים. מי שאין לו חגורה, עושה כאילו. מסובב את הידיים קדימה וקופץ במקום. גם מי שלא יודע לקפוץ בחבל, זה מה שאתם עושים. מסובבים את הידיים וקופצים. בואו נראה. הופה, סיבוב קפיצה. קפיצה. כל פעם שהחגורה יורדת למטה, אנחנו קופצים. מי שאין לו, עושה ככה, תסתכלו. מסובבים את הידיים ועושים קפיצה גדולה עם שתי רגליים. זה, זה, זה. יופי. מספיק, מעולה. עכשיו, אנחנו לוקחים שוב פעם את החגורה, אבל, או את החישוק, ואנחנו מניחים חזרה לרצפה. אפשר אבל שזה יהיה פתוח ממש ארוך. גם מי שיש לו חישוק יכול לעשות את זה. ואנחנו עובדים על יציבות. אנחנו הולכים ללכת על החגורה, ככה, שאנחנו מצמידים כף רגל לכף רגל, עקב בצד אגודל, בלי ליפול ממנה. מי שעושה את זה על החישוק, יכול להיות שזה קצת יכאב לכם בכף רגל, אבל תנסו. ללכת קדימה, בלי ליפול, עד הסוף. אותו דבר בחזרה, לא למהר. שממש הכף רגל תהיה צמודה, שהעקב ממש ידרוך כמעט על האצבעות שלכם, לא בריצה. בהליכה איטית כדי שהכף רגל באמת תתחזק כמה שיותר. ומי שזה קל לו, עושה את זה אחורה. כשאנחנו הולכים אחורה, מייצבים את עצמנו על החגורה בקו ישר. בואו נראה אתכם. אפשר גם אחורה, מי שמצליח. תנסו צעדים קטנים, תראו שזה יותר קשה. יפה. מצליחים? קדימה ואחורה. אם החגורה פתאום מתעקמה, זה עוד יותר קשה, כי אתם צריכים ללכת לפי הצורה של החגורה עכשיו. לא חייב ליישר אותה. אפשר שזה יהיה כמו נחש. יפה. בדיוק. מעולה. אוקיי, מצוין. אנחנו עכשיו עם את החגורה אפשר לשים בצד. ואני רוצה, אם מישהו רוצה לשתות מים, תעשו את זה מהר. קחו שלוק קטן של מים. ואנחנו ממשיכים הלאה. ואני רוצה שעכשיו תביאו את המשקולת שלכם, את הבקבוק, או את הפחית. אפשר אפילו איזושהי בובה. ואנחנו מחזיקים בשתי הידיים שלנו את המשקל. לי יש משקולת, אני אעשה עם משקולת. מי שיש לו משקולת קטנה זה גם בסדר. כשעובדים עם משקולת ביד, אנחנו צריכים להיזהר, כי כשאנחנו עושים אגרוף, הגוף שלנו רגיל למשקל של היד שלנו, בשל האגרוף. אז אין שום בעיה, אבל ברגע שאני מוסיפה משקל, אז עכשיו הכתף שלי ושאר השרירים שלי צריכים לעבוד יותר קשה, אז אני לא יכולה לעשות תנועה מהירה, כי זה יגרום לי לדלקת, צריך לעשות יותר לאט. ותראו מה אנחנו עושים. אנחנו עושים עמידת מוצא, תעשו עמידת מוצא, ואנחנו נעשה 10 פעמים שמאל ימין, כשיש לנו את הדבר הזה ביד, שאנחנו מחזיקים אותו. אבל תראו איך אני עושה באיזה מהירות. 1, לאט. למה לאט? בכוונה, כי כשאני מיישרת את היד לאט, השריר שלי צריך לעבוד קשה, ובסוף להחזיק חזק את המשקל באוויר.
ואז אני מחזירה לאט, וכל הזמן הזה השריר שלי מתאמץ. אוקיי? בואו נעשה ביחד 10 פעמים שמאל ימין לאט. 1, חזרה, 2, 3, 4, 5, לאט לאט, 6, יופי, יש פה ילדים שעושים ממש טוב, 7, 8, 9, פעם, אחרון, 10, פעם. עכשיו אני רוצה שתראו מה אנחנו עושים. מניחים את המשקולת בצד, שהיא לא תפריע לכם, חוזרים לעמידת מוצא, ועכשיו אנחנו נעשה שמאל ימין מהיר 10 פעמים, ואתם תרגישו את ההבדל. ידיים פה, 1, 2, פתאום ליד אין משקל, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. יפה מאוד, תנערו את הידיים קצת. ועכשיו בואו ניקח את זה עוד פעם, את המשקולת, אבל הפעם אנחנו נעשה אגרופי סנוקרת איתה. זאת אומרת, כל פעם נעשה אגרוף סנוקרת לאט, לאט, עם שתי הידיים. מוכנים? 1, 2, בום, בום, שתי ידיים. 3, פעם, 4, לאט לאט. 5, אם מישהו מרגיש שכואב לו בידיים זה טוב, זה השריר מתחזק. 6, 7, פעם, 8, פעם, 9, ואחרון 10. עכשיו נעשה את זה עוד פעם, נניח אותם, ונעשה את הסנוקרת שלנו, בלי המשקולות, אבל מהיר, 2 סנוקרות. מוכנים? 10 פעמים. 1, 2, 3, מהיר, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מעולה, לנער שוב את הידיים. עכשיו אנחנו נעשה משהו אחר, וזה יהיה לכם, ככה, לחלק מהילדים זה יהיה יותר מאתגר. חוזרים למשקולת. אבל אנחנו עושים עכשיו כל מיני התקפות. ואסור לנו לזרוק את היד מהר, לא ככה. תסתכלו, אני לא עושה ככה חזק, בשיא המהירות. אני עושה לאט, לאט, לאט. אנחנו נעשה הרבה התקפות של קרב מגע לאט, ואחרי זה נעשה אותם מהר. תעשו עמידת מוצא. כל אחד יעשה איזה התקפות שהוא רוצה עם הידיים. מוכנים? ואפשר ישרות, אפשר סנוקרת, אבל לא להוריד את המשקולת. ישרות. מי שמכיר אגרוף מגל, אפשר מכת פטיש, אפשר מכת גב יד, שזה עוד יותר קשה. שהוא פעם שמאל, ימין, לאט לאט. סנוקרת, שמאל, ימין, אפשר סנוקרת עם היד השנייה. אני בוחרת לעשות עוד פעם מכת פטיש, כי זה הכי מאתגר עם המשקולת. ומכת גב יד, וצד שני, וסנוקרת, ושמאל, ימין. ויופי, ואנחנו נניח את המשקולת. ועכשיו נעשה התקפות רק עם הידיים, אבל בשיא המהירות. מוכנים? וקדימה. רק עם הידיים. כל מיני התקפות עם הידיים. אפשר מכות פטיש, אפשר מכות גב יד. שמאל, ימין. יופי. כל הזמן לתקוף חזק, חזק. מה שמרגישים זה שהידיים עכשיו פתאום מאוד מאוד קלות. יפה, יפה. גב יד. פעם. מעולה, לעצור. יופי, לנער את הידיים. מצוין. ואנחנו הולכים לעשות עכשיו עוד פעם תרגילים עם החגורה. אוקיי? אז נשים את המשקולת שלנו בצד. אפשר שלוקון של מים. מחזירים את החגורה. או חישוק, כל אחד מה שיש לו. מעולה. ואני רוצה שתתפסו, אם למישהו יש גם חישוק וגם חגורה, עדיף חגורה. בסדר? אבל זה לא מפריע, אפשר גם וגם. יופי, אני רוצה שתקפלו את החגורה לחצי. מי שיש לו חישוק לא צריך לקפל אותו לחצי. חבל על החישוק. ותתפסו את החגורה או את החישוק בשתי ידיים, ככה. חזק. בצדדים. יפה מאוד. ועכשיו תקשיבו מה אנחנו עושים. אנחנו הולכים להשתמש בחגורה בשביל הגנות. אם יש לי תיק
או אם יש לי מטריה, או אם יש לי משהו שאני יכולה להשתמש בו בשביל להגן על עצמי, אז זה מעולה. אני יכולה להיעזר בזה. אם מישהו מנסה להרביץ לי או לתת לי מכה עם משהו, ואז תסתכלו, נגיד אם מישהו נותן לי מכה לגובה הראש, לכיוון הראש, אני יכולה להרים את החגורה או את התיק שלי למעלה. ואם זה בא מהצד הזה, אז אפשר להשתמש בחגורה לפה, או לפה. בדיוק, אם יש חישוק, אז אנחנו דוחפים ממש עם הידיים את החישוק הצידה, או למעלה, או לצד הזה. למעלה, כרגע לא למטה, לצד הזה ולצד הזה. ועכשיו אני רוצה שאתם תנטרו בעמידת מוצא, ותדמיינו שכל פעם מישהו כאילו רוצה לתת לכם מכה, עם איזה משהו לכיוון שלכם, לא עם היד. הוא מחזיק משהו ביד והוא רוצה לתת לכם מכה, ואתם משתמשים בחגורה או בחישוק, בום, ואתם עוצרים אותו. אז גם כשאתם עושים את ההגנה, תדחפו עם הידיים. בסדר? אז עכשיו אנחנו מנטרים, וכל פעם אנחנו חוסמים. כל פעם חסימה. חסימה, עם שתי ידיים ביחד. חסימה. תראו איך אני מרחיקה את החגורה מהראש. ראיתם? אני לא עושה ככה קדימה, מעל הראש. הצידה. הצידה. יופי. לפה. לפה. כל פעם. פעם. מבצעים הגנה. פעם. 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 טוב מאוד. פעם. לחזק את הידיים. ממש תרגישו שאתם כאילו מנסים למשוך את החגורה כמה שיותר לצדדים. פעם. זה גם יחזק לכם את הכתפיים. יפה. פעם. עוד קצת. פעם. פעם. יפה. פעם. עכשיו נוסיף. אחרי שעשינו את ההגנה, אני רוצה שגם נוסיף התקפה. כל פעם שאתם עושים הגנה, אני לא רוצה לעזוב את היד ולתת אגרוף, כי אני רוצה להשתמש בדבר הזה כדי להגן על עצמי. אז אני עושה בעיטה. תראו, אני עושה חסימה, פום, בעיטה ישרה. חסימה, פום, בעיטה ישרה. אז כל פעם שאתם עושים חסימה, אתם מוסיפים גם בעיטה. מוכנים? יאללה, להחזיק חגורה. בואו נעשה הגנות ובעיטה. וחסימה, בעיטה. וחסימה, בעיטה. וחסימה, בעיטה. אפשר לבעוט עם שתי הרגליים גם. חסימה, בום. חסימה, בום. יופי, חסימה, פעם. וחסימה. כל פעם לחסום ולתקוף. פעם. ולחסום, לתקוף. יפה, וחסימה, בעיטה. חסימה, בום. חסימה. ופעם. ופעם. יופי, ופעם. עוד קצת, עוד קצת. בום. לחסום, לבעוט. לחסום, לבעוט. יופי. חסימה, בעיטה. חסימה, בום. פעם אחרונה. יפה. תשחררו את הידיים קצת. טוב מאוד, אנחנו לוקחים את החגורה, ואנחנו עושים איתה עיגול. מי שיש לו חישוק, פשוט משתמש בחישוק. בואו נעשה מהחגורה מעגל קטן. ועכשיו, אנחנו נעשה תנועות בעמידת מוצא, פנימה והחוצה. לתוך העיגול והחוצה. מה שאנחנו מתרגלים זה כניסה פנימה והחוצה בעמידת מוצא, לתוך העיגול והחוצה. ואנחנו עושים את זה בצורה כזאת, אני אראה לכם מהצד. אני עושה עמידת מוצא, ואני מתאמנת על פנימה. שמאל שלי נמצאת בפנים, ימין לא. החוצה. פנימה. החוצה. פעם אחת אני דוחפת עם רגל ימין שלי, ואז רגל שמאל נכנסת פנימה, וימין רק מתקרבת ככה לאט לאט אליה. ופעם אחת אני דוחפת עם רגל שמאל החוצה, תראו. זאת אומרת, לא שתי הרגליים שלי נכנסות בפנים, אלא רק רגל אחת. אז אנחנו מתרגלים עמידת מוצא, ואנחנו מדי פעם נכנסים פנימה, החוצה. שוב, פנימה, החוצה. ואם אתם רוצים להקשות על עצמכם עוד יותר, אז גם תזוזו מסביב לעיגול שלכם. קצת לצדדים, ואז פנימה, החוצה. זזים מסביב, פנימה, החוצה. שוב, פנימה, החוצה. כל פעם מחדש אני מקיפה את העיגול, פנימה, החוצה. מנטרים, בפנים, בחוץ. שימו לב שרק רגל שמאל שלי נכנסת. פנימה, החוצה. פנימה, החוצה. יופי. 1, 2. בואו נעשה את זה עוד יותר מתקדם. כל פעם שאנחנו נכנסים פנימה, אנחנו עושים שמאל ימין. בחוצה אנחנו לא עושים כלום. כל פעם שנכנסים לתוך החישוק או העיגול של החגורה, אנחנו עושים שמאל ימין. עמדתי רגיל, נכנסתי, פעם פעם. חזרה החוצה. כל פעם אני מקיפה את העיגול שלי, נכנסתי שמאל ימין,
יצאתי, לא תוקפת כלום. כניסה, שמאל ימין, אחורה, לא תוקפים. זזתי, כניסה, שמאל ימין, אחורה, לא תוקפים. כל פעם מחדש. כניסה, פעם, פעם, אחורה. להיכנס לתוך העיגול, לעשות שמאל ימין, לחזור אחורה. מה שנכנס לתוך העיגול זה רק רגל שמאל. פעם, פעם, אחורה. פעם, פעם. שוב, כל פעם נכנסים פנימה, שמאל ימין. אלופים. פנימה, שמאל ימין, חזרה. ופנימה, שמאל ימין, חזרה החוצה. יפה, עכשיו נעשה את המתקדם יותר. כל פעם שאנחנו נצא החוצה, אנחנו נעשה שמאל ימין. פנימה לא תוקפים, רק ביציאה החוצה. נכנסתי פנימה, לא תוקפת, חזרתי החוצה, שמאל ימין. עוד פעם, זזתי, כניסה פנימה, בלי התקפה, הליכה אחורה, שמאל ימין. זה קצת קשה, אני יודעת, מי שקשה לו שיעשה לאט, הכל בסדר. זזתי מסביב לעיגול, עוד פעם אני מסבירה. כניסה, לא עושה כלום. יציאה, שמאל ימין. ברגע שהרגל שלי יוצאת מהעיגול, אנחנו עושים שמאל ימין. מסתובבים, מסתובבים, מסתובבים. כנסו לעיגול, צאו מהעיגול, שמאל ימין. פעם, פעם. שוב פעם, מסתובבים, להיכנס לעיגול, לצאת החוצה, שמאל ימין. יופי, שוב, להסתובב, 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 ולהיכנס החוצה, שמאל ימין. תנועה, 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 ולהיכנס החוצה, שמאל ימין. יופי, פעם אחרונה. להיכנס לעיגול, לצאת החוצה, שמאל ימין. יפה מאוד. עכשיו שימו לב, אני לא יודעת מה איתכם, אני כבר ממש מזיע. עכשיו נעשה משהו אחר. אני רוצה שנחזור למשקולות שלנו, ואנחנו נעשה עכשיו שילוב של גם בעיטות וגם התקפות עם משקל בידיים. אז את החישוק או את החגורה אפשר לשים בצד. טוב, אז עכשיו יש לנו את המשקולות בידיים, ואנחנו עושים שילובים של בעיטות וגם אגרופים. עכשיו, לבעיטות המשקולת לא תעשה שום דבר, אבל בזמן שאנחנו בועטים, המשקולת בעצם נשארת כאן, בשמירה על הפנים. ואז השרירים שלנו גם כן מתחזקים מאוד. אז השילוב הראשון שנעשה 10 פעמים, זה בעיטה ישרה ושמאל ימין. אוקיי? תהיו מוכנים, ותזכרו שאת הבעיטה ישרה עושים מהר, את השמאל ימין עושים לאט, בגלל שיש לנו משקל ביד. אנחנו לא רוצים לפצוע את הכתפיים. אוקיי, עמידת מוצא. יפה. מוכנים? ובעיטה ישרה, שמאל, ימין. זה היה 1. שמאל, ימין. זה היה 2. בעיטה מהר, אגרופים לאט. 3. פעם, פעם. 4. פעם, פעם. 5. בום. 1, 2. 6. כל הכבוד. 7. פעם, פעם. 8. 9. 10. מניחים רגע משקולות, מנערים את הידיים. בזמן הזה מקשיבים לתרגיל הבא. התרגיל הבא יהיה לעשות 2 בעיטות מגל, שאנחנו משאירים את המשקולות קרוב אלינו, ו2 אגרופי מגל. יחד עם המשקולת ביד. עוד פעם, תרגיל הבא הוא יהיה 2 בעיטות מגל, 1, 2, 2 אגרופי מגל, 1, 2. האגרופי מגל זה עם משקולת, אני מזכירה לכם. כולם מוכנים? יאללה, תפסו משקולת. ידיים פה. תראו איך אני עושה את הבעיטת מגל, אל תעשו עדיין, תסתכלו. אני משאירה את הידיים פה. ראיתם? הן לא זזות, הן נשארות כאן. תזיזו אותם, יהיה לכם הרבה יותר קשה, כי כל המשקל שלכם פתאום יזוז הצידה. ידיים. יאללה, ו2 בעיטות מגל. 1, 2. 2 אגרופי מגל. 1, 2. שוב, 2 בעיטות מגל. 1, 2. אגרופי מגל. פעם. פעם. זה היה פעם שנייה. הלאה, פעם שלישית. 1, 2. מגל. מגל. 4. 1, 2. פעם. פעם. 5. 1,
6. פעם, פעם. יופי, 7. אלופים. 8. מגל, מגל ואגרופי מגל. 9. אחרון, 10. יפה, להניח משקולות, לנער ידיים. כל הכבוד. תרגיל הבא שנעשה, 2 בעיטות עגולות ו2 מכות סנוקרת. 2 בעיטות עגולות ו2 מכות סנוקרת. אל תעשו בשיא המהירות. תנסו לעשות בקצב שלי. למה? כשאתם עושים בקצב שלי לאט, הידיים שלכם יתחזקו יותר. שלא תחשבו שתרגילי כוח עושים מהר. תרגילי כוח צריך לעשות לאט. אם אנחנו עושה אותם מהר, השריר מתכווץ קצת ומשתחרר, בסדר, זה יחזק אותו, אבל לא כל כך כמו כשאנחנו עושים תרגיל יותר לאט, ואז הוא מתכווץ לאט, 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 ומשתחרר לאט, לאט. ואז הוא עובד יותר קשה, אוקיי? תהיו מוכנים. חזרה למשקולות. אז יש לנו 2 בעיטות עגולות ו2 מכות סנוקרת. ידיים חוזרות. מי שקשה לו, בעיטה עגולה נגיד בשמאל, או כל בעיטה בשמאל, שיעשה פשוט בימין פעמיים. ועגולה, עגולה, סנוקרת, סנוקרת. עוד פעם, העגולה, עגולה, 1, 2. אם למישהו קשה עם המשקל, שיעשה בלי. פעם שלישית. פעם, פעם. ידיים פה כל הזמן. פעם רביעית, גם בזמן הבעיטות. לא להוריד את הידיים. יופי, פעם חמישית. פעם, פעם. סנוקרת, סנוקרת. 6. פעם, פעם. 7. בום, בום. 8. בום, בום. 2 אחרונים. 9. 1, 2 ו10. 1, 2. יפה, להניח משקולות בצד. אני רוצה שקצת נשחרר גם את השרירים בידיים שלנו. אז עכשיו מה שאני רוצה שתעשו, יפה, זה אני רוצה שתעשו עכשיו כמו בהתחלה, סיבובים של הידיים, אבל ממש לשחרר אותם, ממש לזרוק אותם ככה לרצפה. יופי, בדיוק. אחורה. ממש לזרוק אותם ככה בסיבובים. יפה. עכשיו תעשו את התנועה הזאת, תראו כאילו אתם מחבקים ופותחים הצידה ממש. כאילו באתם לתת חיבוק עכשיו למי שאתם הכי אוהבים בעולם, תפתחו את הידיים גדול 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 ותחבקו חזק ולפתוח, לחבק חזק, לפתוח, לחבק, לפתוח, לחבק. עוד פעם, יפה, לפתוח ממש ממש הצידה הכי חזק שאתם יכולים. ממש כאילו אתם רוצים להפגיש את הידיים מאחורי הגב, יפה. שוב, יפה. עוד פעם, מעולה. עכשיו תיקחו יד אחת, שימו אותה באלכסון. תביאו את היד השנייה מלמטה, ותמשכו את היד אליכם. עוד פעם, תסתכלו, יד באלכסון, היד השנייה באה, הולכת קדימה. היד שהולכת באלכסון היא ממש הולכת לכתף השנייה שלי. ועכשיו אני מושכת אליי. יופי. עכשיו בואו נעשה הפוך, תיקחו את היד השנייה באלכסון, שימו את היד הזאת מתחת, תמשכו אליכם, נתקרב קצת. יפה מאוד. ואנחנו לוקחים עכשיו את כפות הידיים שלנו, שימו כף יד ככה, כאילו אתם רוצים לעצור אותי. תביאו את היד השנייה מלמעלה ותמשכו אליכם את האצבעות. יופי. עכשיו תורידו את הכף יד למטה. תביאו שוב פעם ותמשכו אליכם את האצבעות. יפה מאוד. יד שנייה לעשות כאילו אנחנו עוצרים. סטופ. להביא את היד השנייה מלמעלה, למשוך את האצבעות אליכם. תרגיל שלא עשינו אותו בשיעור. ולהפוך. למשוך את האצבעות אליכם. יפה מאוד. כל הכבוד.